שם מאחד אותנו. אתמול למדנו ברוטשילד שם, צעקנו ביחד, שלא ינסו להפריד בינינו, חילונים ודתיים. זה לא עובד עלינו בכלל, לא החדשות, לא הפוליטיקה, לא שום דבר. רק האחדות באותו מאבק. זה מה שאני שומעת כל פעם, כל יום אני שומעת מחברות. שהוציאו את פלונית, אלמונית, מהבית, זה עושה לי רע. אני רק אלחיש את הפוקסה. אני אומרת שבו מדינת ישראל אתה יכול להיות סגור בתוך כלא, ואומרים לך, אין לך זכויות. תשאר ככה עד שתמות. הם אפילו לא אומרים לך, אתה רק שורה על המסמך. ואתה רודף רדוף על ידי המשטרה. על ידי גורמים ציבוריים, על ידי גופים שאתה תמכת, שהם תמכו בך כביכול, אין לך על מי להישען. זה בדיוק ככה. באר שבע היא הבירה של הנגב בכל תרתי משמע. והיום נעשה סיור עם אדם פשוט שיש לו מצלמה ביד, נעבור בכל שכונה, בכל שכונה בבאר שבע, והאדם יהיה נפעם מגודל הדירות שיש. ריקות! לא חבל על הנכס הזה, לא חבל. לגבור למישהו שיהיה מושם. אבל נוכים לנו לדימונה. ואומרים שאנחנו לא זכאים. ונותנים לנו חדר וחצי. אז למה נותנים לי פה? יש לי חברה שיש לו 6 ילדים. מקום שיגידו לו, בואי תבואו לבאר שבע, רוצים לזרוק אותה למצפה רמת. נו, לדימונה גם. סוף העולם. איך היא תתפתח שם? איפה בעלה יעבוד? הופכים את הבן אדם לקומבינטור. בטח. לא, כי לאבי לוי מושחת. מה אומר לה לעשות? אני זורקים אותי בדימונה, חדר וחצי. קומה רביעית. דרך אגב, גם אורן ססוניאן שפינו אותה מהדירה בהי, ואמרו לה שהיא מקבלת דירה לגודל שלה עם 3 ילדים, רק בדימונה. רק בדימונה, זה גלות העניים, מה שקורה פה. את יודעת שראש העיר של דימונה הולך לעשות פה בלגן? באמת? כי אני אגיד לך למה, כי אנשי באר שבע זורקים לדימונה, ובדימונה אין להם בתים, אני הייתי שם. בטי ממשרד, מעמידר, אמרה לי. יש הבדל עצום בין דימונה לבאר שבע. יש הבדל עצום בין דימונה לבאר שבע. ברוך השם, אמרתי שהתחלנו את היום בדמעות וסיימנו אותו בחיוכים ובעזרת השם, אני יודע, היום הזה יתארך לחודשים ולשנים, אבל חזון למועד, אנחנו יודע, זה טוב, אבל אנחנו פה. יש לכם כוח. האמת היא ש... בדיוק, זה קצת מכל אחד, אני אומר עם יד על הלב, כי זה קצת מכל אחד. אבל ביחד. כן. בהחלט, בהחלט לגמרי. אני מבסוט בשביל בעליך ובשבילך. מאוד מבסוט בשבילך, מאוד. למה אתה תזכה להקים בית? יש לי את הוצאה לפועל עם 70,000 שקל על הצבא, אבל אני בקטע שלא רואה אותה ממטר. אני נלחם עד הרגע האחרון שיקרו את זה. אוהבים אותך גם כימנית. גם כאלה שמאלנית. רגע שמאלנית. רגע חבר'ה. אני הייתי גאנה. גם הסקייפ. אפשר לבוא לידי פתרון סופי ופתרון טוב. ושאפשר להמשיך לגמור בבית הזה שלה נכנסנו. אני לא חושב לי. סוף הסוף מהבית נטוש. מקווה מאוד שהמקרה שלנו ישליך גם לגבי מקרים אחרים של אנשים. נאלצים להיכנס לדירות של הממשלה, נאלצים לשהות בדירות האלו על כורחם שלא בטובתם. עם ילדים במצבים מאוד קשים, מאוד לא נעימים. ואנחנו מקווים שבעזרת השם הממשלה וכל הגורמים יחד יתעשתו ויקחו את הכרכרה החשובה הזאת, כרכרת הדיור, את
שייקחו את זה לכתפיים שלהם. הדוגמה הכי טובה זה הדירה שאתה עומד עכשיו, שהיא עם הגב אליך. כן, עם הגב אליי, זו דירה נדושה. שהיא נמצאת מולכם. כן, נמצאת מולנו, גם אותה יאכלסו באנשים שאני אמרו כאן. שוב, אני חוזר, מודה, אותה גדולה מאוד, בראש ובראשונה לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מאמינים בו באמונה שלמה ומתחילים בישועתו, כי רבה, בשלוחים שלו, מכל המגזרים, גם המגזר החרדי, גם המגזר החרדי, אנשים שעשו מאמצים מלאים, אנחנו נעזור לנו, אנחנו נדעים גם לאנשים בתוך משרד השיכון, וכל האנשים שבאו ותמכו בנו, מחבקת ואוהבת, אנחנו אוהבים את כולם, אנחנו אוהבים לכולם, תודה רבה. חיים, תודה.